בשקט, אנחנו עושים מבחן. מיכאל. תן פה. מורקם. תן מורקם, גבול הפרנית. תן מאוד, כמו שאמר לך. גם מורקם. זאת אותו, אל תיגע, הולך אחורה. הולך אחורה אותה. וקידה. יפה מאוד, מיכאל גש אליו, גם נתפוס אותו בדש, יפה, מיכאל קושי גרומה, זה בראש. עוד קושי. לא לקפוץ, לעמוד רגיל, לקפוץ סונגי. אני מבקש שקט שם. אני מבקש שקט. תפוס אותו עם שתי ידיים גם. תעשה כגליים. תפוס אותו גבי. אורשי גבי. תקח על הגב לאו. לא שם, לאו. לאו. ראש פה, רגליים. כן, אבל למה פה? לא תצא להם צלם. עוד להם. אוקיי, שכח. בוא לפה לצד הזה מיכאל. כסק קטן. חזק עם הידיים בבגד, מספיק נועם. אוקיי, נפגשים קטנים. איך לצד השני שאני אוכל לראות. יפה, תעשה את הריחוק הכי חזק שלך. אוקיי, ג'ון מוכן? רק? לא לתת לו מיכאל, תוריד את הטוסיק למטה. תוריד את הטוסיק אמרתי לך. יפה, שים יד, מצוין. תוריד את הטוסיק למטה, תוריד. תוריד יותר. יפה, ככה, זה לא יכול לברוח. אוקיי. מתי, תן לו כדי יפה. אני מבקש שם שקט, יש שם כאלה שלא מבינים. תפקידה, תן לו כדי יפה גם. אוקיי, בוא לא טוב, חשב יפה. גם, תעזור לו מקום ראשון. טוב, ראיתם, מיכאל עשה יפה מאוד, הוא קיבל 95 נקודות, מחיאות כפיים למיכאל. נועם, כפיים, נועם, תמשיך. Thank you.